שלום, אני בוץ. דורה חברה שלי ואני לא מוצא אותה. מישהו יכול לעזור למצוא את דורה? מישהו רואה את דורה? היי בוץ! שלום דורה. מה נשמע? בסדר? מה קורה? בסדר. הכל טוב איתך? אני ממש רעב דורה. כן? יש לי רעיון. בוא נלך לעץ השוקולד. עץ השוקולד? כן, כן בוץ, עץ השוקולד. עץ השוקולד? כן. אוקיי בוץ, בוא נלך לעץ השוקולד. וואו. אבל איך נגיע אליו? הוא כל כך גבוה. אל תדאג, נעשה אגרוף קוף. אגרוף קוף? כן. אבל דורה, איך עושים אגרוף קוף? צריך קודם כל חבלים. מאיפה עושים חבלים? הנה. תודה דורה. עכשיו צריך הוראות. צריך לקרוא למפה. מה מפה? מפה. מה מפה? מפה. אני מפה, אני מפה, אני מפה, אני מפה, אני מפה. מפה. איך עושים אגרוף קוף? שלום חברים. תחילה עליכם לעשות 3 סיבובים מסביב לאצבעות. לא, בוץ. ככה. לא בוץ, לא סביב הבוהן. עושים ככה. 1, 2, 3. עכשיו אתם ילדים. יפה. מה עושים עכשיו במפה? ועכשיו 3 סיבובים מסביב לסיבובים שכבר עשיתם. לא, בוץ, לא ככה. איך? ככה. מלמטה. 1. שתיים. 3. סליחה מהמפה. ככה. עכשיו אתם ילדים. נו. יש לנו 3 סיבובים ילדים. מה עושים עכשיו במפה? המפה. ועכשיו 3 סיבובים בתוך האוזניים. לא, בוץ, לא ככה. האוזניים האלה. האוזניים האלה. כן, עושים 1, 2, ו3. עכשיו תוכלם ילדים. כל הכבוד. מה עושים עכשיו מהמפה? יפה מאוד ילדים. ועכשיו השלב האחרון, מתיחות. לא, בוץ, לא. מותחים את האגרוף קוף ככה. אוקיי, בוץ. נראה לי שאת זה אתה כבר יכול לעשות לבד. תראה להם איך עושים. אוקיי דורה. תראו ילדים. דבר ראשון, אתם מחפשים את הקצה של החבל. הנה הקצה של החבל. כשאתם מוצאים אותו, אתם בודקים עד איפה זה מגיע. פה. הנה אתם רואים? עכשיו. הנה זה פה. פה. הם הבינו. אוקיי. אז עכשיו, אחרי שאתם מוצאים את זה, אתם פשוט לוקחים ורואים מאיפה זה מגיע לפה. ואחר כך לפה. ואחר כך לפה. וואו, בוץ. אתה כל כך טוב. ואחר כך לפה. ולפה. אוקיי, עכשיו אתם ילדים. לפה. תגיד
סיימנו. וואו, כל הכבוד, בוץ. עכשיו בוא נשתמש בו. יאללה! מה זה? שמעתם את זה? מה זה יכול להיות? אולי זה חטפני? חטפני? איפה הוא? איפה הוא, ילדים? מאחורי העץ? חטפני! באתי לחטוף לכם את ה... לא, חטפני, אסור לך לחטוף! חטפני, אסור לך אני חוטף לכם! אסור לך אסור לך לחטוף, חטפני! אסור לי לחטוף. לא.